תחבורה ציבורית בשבת. אביגיל שרייר. בעולם המודרני, תחבורה ציבורית היא אמצעי קריטי להבטחת חופש תנועה שוויוני לכולם, ובישראל, בשבתות ובחגים, כל המדינה עוצרת. בעקבות המצב, אזרחי ישראל ומבקריה לא יכולים להגיע לבתי חולים, לבקר משפחה, או אפילו לחזור הביתה מהצבא במשך כמעט יומיים. המצב הזה חייב להשתנות. לתחבורה ציבורית בשבת יש המון יתרונות. הבחירה אם לצאת מהבית לא תוגבל רק לאנשים עם רכב פרטי, אלא תתאפשר לכולם, כולל אוכלוסיות מוחלשות כמו זקנים, בעלי מוגבלויות וילדים, דבר שיעזור לגשר על הפערים הכלכליים בין אזרחי ישראל. תחבורה ציבורית בשבת תשפר את מצב העסקים הרבים שכן פועלים בשבת, תייצר עוד מקומות עבודה, תקל על העומס בכבישים ותמנע תאונות דרכים רבות. אז למה לא בעצם? כי זה יפגע במסורת, כי זה יפגע בדתיים. אני לא מסכימה עם הטענה הזאת. תחבורה ציבורית היא לא חובה לאף אחד ולא תפגע באורח החיים של שומרי השבת. למעשה, רוב אזרחי ישראל, כולל הציבור הדתי, רוצים שתהיה תחבורה ציבורית בשבת. אז למה זה לא קורה? איך יכול להיות שבמדינה מתקדמת אנשים לכודים בביתם בגלל סיבות דתיות? באופן אישי, היעדר התחבורה מאוד מתסכל אותי ואת הסביבה שלי ומשפיע על אורח החיים שלנו. לצערי, התחבורה הדלה שכן קיימת בשבת לא קרובה לה לספק תחליף ראוי לתחבורה הציבורית של שאר השבוע, ולכן קריטי לתקן את המצב הקיים. בסופו של דבר, ישראל היא מדינה דמוקרטית, ולכל אזרח בה אמורות להיות זכויות בסיסיות שוות. הפעלת התחבורה הציבורית בשבת היא לא רק צעד לוגיסטי, אלא צעד מוסרי חשוב שיעזור לקדם בישראל חברה שוויונית, שבה לכל אדם יש חופש בחירה. חברה שבה מסורת וחופש חיים זה לצד זה בהרמוניה. חברה טובה יותר. תודה רבה. אני מקווה שנהניתם.